טוב, החלטתי לתת להם סיכוי לרדבק, לספר על הנעל הזאת, מה חוויית השימוש. מגף הרדבק, זוג חדש, מידה 7.5, דגם UBCH, תאריך ייצור ספטמבר 22 ללא המתכת. אז המחיר שלה, שילמתי 480 ש"ח. לא נעל הכי זולה, אבל גם נעל המחיר שלה בסדר לדעתי. מתחשב בכך שהיא הולכת לשרת, שהיא תחזיק מעמד אם לובשים אותה, ואם לא, אז יש הרבה אנשים בפורום כותבים הרדבק, אם לא לובשים אותם, גם כמו בלנסטון, הסוליה מתחילה להתייבש ולהתפורר. אז בגלל החומר שממנו עשויה הסוליה, אם אתם קונים נעל כזאת, כדאי שתלבשו אותה. וגם חבל על הכסף, לא? אני יכול להסתכל על הנעל בפרספקטיבה של בלנסטון. לקחתי את הנעל הזאת כחלופה, בגלל שהבלנסטון שקניתי והלכתי איתה כבר, ואני הולך איתה יותר משנתיים, היא טיפה לוחצת לי באורך. היא התרחבה מאוד ומתאימה לי לרגל הרחבה שלי, אבל לאורך הנעל לא תתרחב לעולם. זאת הסיבה שקניתי את הנעל הזאת. הנעל היא באותה מידה, אבל הרוחב, יש פה יותר מקום לאצבעות. הפרופיל שלה הוא יותר רחב באופן כללי. זאת אומרת שכרגע הנעל היא חדשה, האור שלה מאוד מאוד קשה ונוקשה, וצריך לשבור אותה מה שנקרא. אז צריך ללכת איתם כמה ימים, כמה שבועות אפילו, עד שהאור יתרכך לגמרי ויתאים את עצמו גם לצורה של הרגל. לקחתי את הדגם זמש, חום, יש גם צבע חום אור אני חושב, וגם שחור רגיל. הנעל הזאת היא גם לא בוהקת מדי, לא צריך לתחזק אותה מי יודע מה, גם מתאימה כמעט לכל מצב. אפשר ללכת עם הנעל הזאת גם לאירוע, גם לקניות וגם לעבוד איתה. אפשר ללכת איתה בשטח, אפשר לעשות איתה הרבה מאוד דברים, ולא משנה אפילו אם יש קצת כתמים, זה עדיין נראה אותנטי ויפה. אם אתם מאלה שלא אוהבים לצחצח את הנעליים שלכם על בסיס יומי ולתחזק אותם כמוני, אז זמש יכול להיות סוג נעל שמאוד מתאים לכם. הנעל הזאת אלגנטית לא, ממש לא. עובי של האור הוא בערך 30% יותר מבלנסטון, וגם הסוליה הרבה יותר גבוהה מבלנסטון. סוליה מאוד רכה, וגם הרפידה כמעט אורתופדית, עם בולמי זעזועים כאן. גם הכימור כאן לצורת הרגל מאוד מתאים לי באופן אישי, והנעל הזאת היא נוחה מאוד. אני לא אגיד כמו נעל ספורט, אבל אני מניח שאחרי שאני אלך עם הנעל הזאת במשך חודש-חודשיים, היא תרגיש לי כמו נעל ספורט. הנעל הזאת מרגישה יותר נוחה מבלנסטון, אבל היא יותר כבדה במשקל, בתחושה, יותר מסיבית. הרגל בנעל הזאת מרגישה מוגנת יותר, אמנם הכבדה, וגם מוגנת יותר, גם גבוהה יותר, הסוליה יותר גבוהה. לא הייתי בונה על זה בתור נעל מים, אבל כן הייתי עובר על זה כמה שלוליות ליום בעיה. עכשיו אני אתחיל ללבוש את הנעל הזאת בסיס יומי, ואני כמובן אשתף לגבי התובנות שלי. כדאי, לא כדאי. אם זה מתאים לשים את הנעל הזאת על בסיס יומיומי, מניח שכן, תלוי מה אתם גם עושים. אני עובד במשרד, אבל אני כן יוצא, מסתובב וכן עושה טיולי שטח. הסוליה הזאת, יש לה סוג של, רואים כאן, מתחילים להופיע כאן איזה שהן בועות כאלה, בועות כמו אוויר. להיבהל זה בסדר, גם היצרן אומר שזה בסדר גמור, ככה זה אמור להיות. מה שיפה בנעל הזאת שהיא יחסית יציבה על שטח חלק. הסתייגות, אני לא בטוח אם אני אוכל לשים אותה בקיץ, כי היא נראית נעל חמה למדי, אז איך לשים אותם עכשיו? מה אתה אומר על זה? זה? אתה אומר? כן, רואה, אתה באותו צבע, כמעט. רגל שמאל מרגישה יותר משוחררת. יכול להיות שהרגליים שלי לא זהות בדיוק, אני חושב שזה אצל כולם ככה, אנחנו לא ממש סימטרים ב-100%. מרגישים יותר גבוהים. זה מה שאני עושה עכשיו. עושה ריוויו, נעלי רדבק, במקום לעבוד.
זה כאן, סימני השימוש בנעל. לא טורח כמובן לנקות אותם או כאלה. פעם בין מגבון או סמרטוט רטוב, זה הכל. זאת לא נעל עבודה ולא נעל מוגנת. ולא מגינה על הרגל. כל מכה הכי קטנה פה. מרגישים את זה מיד, אפילו אם דורכים רגע. זה נראית נעל בומבסטית וחזקה. אבל היא לא. ממש לא. אפשר להתייחס לזה כמו סוג של נעל ספורט עם סוליה יותר אגרסיבית, זה הכל. הרגל שלי גבוה, המדרס של הנעל שלי, זה לא המדרס המקורי. הפידה הזאת בשביל להניח את הרגל שלי בנעל של רדבק. הוצאתי את המקורי ושם את הבק הזה. הרגל שלי הרבה יותר מרווחת ויש לה אוויר במקום, והנעל לא צמודה מדי על הרגל ולא לוחץ. הסוליה ממש טובה. הסוליה טובה מאוד. אחת הטובות באמת שראיתי, למעט זה שהלכלוך פה נתקע בין החריצים וצריך לנקות אותו ביד וזה לא מתנקה לבד, כמו בלנסטון, אבל זה לא נורא, לא קריטי. מבחינת שטח, מבחינת איפה דורכים ממנה, מרגישים הרבה ביטחון, והיא נעל באמת שהיא מאוד יציבה ונוחה בפנים כמו נעל ספורט כמעט. אני לא הולך לעזוב אתכם, פשוט הרדבק חדשה עכשיו ואני מתלהב מהם. תיח לנעול אתכם שוב בקרוב. רדבק בנהיגה. חשבתי שבגלל שהאור של הרדבק עבה יותר מזה של בלנסטון, אז זה לא יהיה נוח לנהיגה בגלל שהכף רגל מתכופפת, יעשה איזשהו לחץ על הרגל, אבל ממש לא. מסתבר שהאור הזה די רך, וזאת נעל חדשה. זה ילך וישתפר, אני מקווה. מבחינת הליכה, מרגיש כמו נעל ספורט לחלוטין. טיפוס הרים מסגנון הייטק. זה משהו מוזר. אני הולך עם הנעל. תסתובב איתה, זה ממש נחמד. בישיבה, צריך להיות פה הלחץ בחלק העליון של הנעל, חסר הרגל. זה כנראה מבנה הרגל, חברים. מה אתה אומר על הנעל הזאת? מה דעתך? שהמרתי גם אותך. על ההמלצה, מי שקונה נעל חדשה ורוצה לרכך אותה מהר, פשוט ללכת להיכנס למים, פשוט להרטיב אותם וללכת אפילו עם נעליים רטובות. כי כשהנעל רטובה לגמרי וספוגה במים, אור וכל אולי החוטים, יש להם נטייה להתרחב מן הסתם, ואז תופסים את הצורה של הרגל, ואז לאט לאט שזה מתייבש, זה נשאר במצב יותר רחב ממה שזה היה. אז זה ככה איזשהו קיצור דרך לשבירת הנעליים. טוב, לסיכום, נוחה למדי, לא לבעלי רגל רחבה במיוחד, ולא למי שיש לו רגל גבוהה, כי החלק הזה הולך ללחוץ לו, וכך הרבה זמן עד שזה בעצם יתרכך. נעל לא רעה לטיולים גם, אפשר לומר, לא נעל טיפוס. זאת אומרת, הנעל הזאת היא יציבה לשטח, אבל אם מדובר בסלע רטוב, הסוליה הזאת היא מחליקה לסלע. לא מעבירים מים, אלא אם המים מגיעים עד למעלה, או נמצאים הרבה זמן באזור הגומייה. במקרה, אני הרגשתי את המים ברגליים רק אחרי שממש הלכתי עמוק בתוך המים והמים נכנסו מכאן. עד אז לא הרגשתי שום רטיבות ברגל, ומה שיפה בהם שהם גם יחסית מהר מתייבשות, רק להוציא את הרפידה וזהו. אבל לרגל גבוהה, שימו לב, הרפידה כמובן, כמו שאמרתי, נעלי הליכה, עמידה, מעולות, לא נעליים שמיועדות למשרד וישיבה ממושכת בגלל שיושבים הרגל, כן, יש כאן לחץ על הרגל וזה נעל טובה לשטח, נעל טובה לעבודה, נעל טובה להליכה, לעמידה ממושכת ובעבודה בגינה אפילו.